אנחנו, השיעור היום זה ממש המשך לשיעור בפעם הקודמת שנתנו. אני אזכיר בקצרה את נושא של קדימה בברכות. אני אזכיר בקצרה את מה שראינו בפעם הקודמת. אנחנו התחלנו בפעם הקודמת בנושא של קדימה בברכות, במחלוקת שיש בין רבי יהודה לבין חכמים במשנה, במסכת ברכות, במשנה הידועה שהיו לפניו מינים הרבה. רבי יהודה אומר, אם יש ביניהם מין שבעה עליו הוא מברך, חכמים הוא מברך על איזה מהם שירצה. כלומר, לפי דעת רבי יהודה, צריך לברך על המין החשוב יותר, שזה מין שבעה, ולפי חכמים צריך לברך על המין החביב יותר, שזה אכן מה שזה ירצה, מה שהוא ירצה, זה לא בדיוק מה שהוא ירצה, זה החביב. אנחנו שאלנו מה הדין במקרה שהברכות שלהם שונות, זאת אומרת במקרה שיש לנו בורא פרי אדמה ובורא פרי העץ, שהיו לפני מינים הרבה, הכוונה היא פה בורא פרי אדמה, זאת אומרת מיני עץ ומיני אדמה. אז השאלה האם במקרה כזה גם כן נחלקו רבי יהודה וחכמים, או שבמקרה כזה לא נחלקו. ואנחנו בעצם אמרנו כבר, וזו הייתה המסקנה שראינו בפעם הקודמת, שבמקרה כזה שיש לי שני ברכות שונות, אז בזה אפשר לומר שאו שלא נחלקו, או שגם רבי יהודה מודה לחכמים בזה. זאת אומרת, זה בעצם שתי הדעות שהוזכרו. יש אומרים שבזה בעצם לא משנה, כלומר, הוא יכול לברך על הראשון ועל השני, ובעצם לא משנה על מה הוא יברך, כי מתי שאדם יש לו מינים מאותו סוג, והוא צריך לברך ברכה אחת ולפתור את שאר המינים, אז במקרה כזה יש עניין שהוא יברך על החביב או על החשוב. אבל במקרה שיש לי שתי ברכות שונות, אז זה לא משנה, אז הוא יברך את הברכה הזאת ואחר כך את הברכה הזאת, אין פה גדר של הקדמה. ויש כאלה שאמרו לא, שגם במקרה כזה יש פה גדר של הקדמה, שאם יש לי למשל אבטיח וענבים ואני יותר אוהב את האבטיח, אז אני אברך על האבטיח, אף על פי שברכתו בורא פרי אדמה, ואף על פי שהוא לא ממין שבעה. זה בעצם מה שראינו בשיעור הקודם. השולחן ערוך הביא בשתי סעיפים לגבי מחלוקת רבי יהודה והחכמים, הוא הביא את שתי הדעות, הוא הביא בסתם את דעת רבי יהודה, וככה משמע שהוא פוסק שההלכה היא כדעת רבי יהודה, שמין שבעה עדיף, הוא הביא את דעת הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שמברך על החביב, מברך על החביב. שאלנו למשל, האם יש, וזה הסתפקנו, כמובן הפוסקים הסתפקו, במקרה שיש לי מין שבעה, ומין שבעה וברכה אחרת שאין ברכותיהם שוות, זאת אומרת, למשל כמו שיש לי שלווה, שזה חיטה, ויש לי ענבים, על שלווה מברכים בורא פרי אדמה, ענבים, השאלה היא האם במקרה כזה, האם יש עניין להקדים את מין שבעה, או שבכלל אין פה שום עניין להקדים את מין שבעה. טוב, אז בעצם התחלנו קצת לשבור איזשהו פרה קדושה, מה שנקרא בלשון הסלנג, ובעצם אמרנו שבמקרה שיש לי שתי ברכות שונות, בורא פרי אדמה ובורא פרי העץ, אז אין פה שום עניין להקדים אחד לשני, או שאולי אפילו הוא צריך להקדים את החביב, זאת אומרת, להקדים, אם החביב זה בורא פרי אדמה, להקדים את בורא פרי אדמה. אז פה בעצם צריכים לשאול, והיו כמה ששאלו בסוף השיעור הקודם, איפה הכלל של מגע אש? איפה מסתדר לי הכלל של מגע אש? הרי אנחנו מכירים שיש לי ברכות שונות, יש לנו כלל בברכה, שזה נקרא מגע אש. מגע אש זה מזונות, גפן, עץ, אדמה, נפשות. אז לכאורה, שהכל, כן. אז לכאורה, איפה הכלל הזה? אם יש את הכלל הזה, אז אני תמיד צריך להקדים את ברכת העץ לברכת האדמה. אז זה בעצם אנחנו, מה שנעשה השיעור הזה. אז נתחיל עם הדף שלפניכם, יש לו שני צדדים. בצד האחד כתוב דין קדימה בברכות ומאכלים שברכותיהם שונות. הגמרא מספרת סיפור. הנו תרי תלמידי, היו שני תלמידים, דאבו יתווה קמא דבר כפרה. ישבו לפני בר כפרה. הביאו לפניו קרוב ודור מסכין ופרגיות. פרגיות? נו. כמו שהיום פרגיות, חשבתי שזה דבר חדש. כבר אז היה פרגיות. דור מסכין זה איזשהו סוג מסוים של ירק. נתן בר כפרה רשות לאחד מהם לברך, קפץ וברך על הפרגיות. כמובן הוא ברך, בואו נפש, שישה הכל נהיה בדבר. לגלג עליו חברו. כעס בר כפרה ואמר, לא על המברך אני כועס, אלא על המלגלג אני כועס.
אם חברך דומה כי מי שלא טעם טעם בשר מעולם, אתה על מה להילקת עליו? כלומר, אנחנו רואים פה אצל בר קפרא, שהוא אומר, למה אתה מלגלג? הרי אם באמת הבשר עדיף לו, אם הבשר עדיף לו, כי הוא אוהב את מאוד את הפרגיות, אז ממילא הוא היה צריך לברך על הפרגיות. אף על פי שפרגיות זה ברכת שהכל. והקרו בדור מסכין זה בור פרי אדמה. חזר ואמר, לא על המלגלג אני כועס, אלא על המברך אני כועס. ואמר, אם חוכמה אין כאן, זקנה אין כאן, גם אם אתה לא מעריך אותי, אז לפחות, בגלל שאני לא חכם, לפחות היית מעריך אותי בגלל זקנתי, והיית צריך לשאול אותי על מה לברך. כאילו, היה לו אותו מדי ביטחון עצמי לדמיר הזה. והוא בירך ככה בלי לשאול את בר כפרה. תנא, ושניהם לא הוציאו שנתם. מעניין מאוד, הסיפור הזה כל כך חמור, שניהם לא הוציאו שנתם. אז עכשיו הגמרא מסבירה את הסיפור הזה, מה אליו בהקא מפלגי, האם לא בזה נחלקו? דמר סבר, שלקות ופרגיות שהכל נהיה בדברו, זאת אומרת, גם על שלקות, שזה ירק מבושל, צריך לברך על זה שהכל נהיה בדברו, הילכה חביב עדיף, לכן עדיף לנו לברך על החביב. מלגלג סבר, שלקות בורא פרי אדמה, פרגיות שהכל נהיה בדברו, הילכה פרי עדיף. ואז אומרת הגמרא, לא, דכולי עלמא שלקות ופרגיות שהכל נהיה בדברו, והכא בהאי סברא כמפלגי. מה סבר חביב עדיף, ומה סבר כרוב עדיף דזי. מה יוצא לנו פה ממסקנת הגמרא? שאם יש לי בעצם שתי ברכות, שאחד הוא שהכל ואחד הוא בורא פרי אדמה, אז אין ספק שבורא פרי אדמה קודם. וכל המחלוקת פה בין התלמידים שהיו פה, התלמידים של בר כפרה, זה קודם כל, מה מברכים על שלקות? האם שלקות זה בורא פרי אדמה, או שלקות זה שהכל נהיה בדברו? אם שלקות זה שהכל נהיה בדברו, כמו הפרגיות, אז השאלה היא מה הקודם? אז חביב עדיף, אם יש לי שתי ברכים שברכתם שהכל. הגמרא, המסקנה הגמרא אומרת שבעצם שני הדברים הם שהכל, והמחלוקת פה, האם אנחנו הולכים לפי החביבות, או שהולכים לפי החשיבות. עוד פעם. יש אומרים שהכרוב הוא יותר מזין, כבר שהוא יותר מזין, אז יש, הוא יותר חשוב, ולכן צריך לברך עליו. אז רש"י אומר פה, מברך סבר שלקות, דכרוב דור מסכין, שהכל ברכתם כפרגיות. והדבר שאין גידולו מן הארץ כגון בשר, בשר ביצים, דגים, תנא מתניתין שהכל. וכיוון דברכותיהם שוות, חביב עדיף. מלגלג סבר שלקות בור פרי אדמה שהיא ברכה חשובה לעצמה לדברים חשובים, היה לו להקדימו. אז מה אנחנו רואים? אנחנו רואים פה שברכת בור פרי אדמה קודמת לברכת שהכל. למה? אומר רש"י, כי ברכת בור פרי אדמה היא ברכה שמברכים לדברים חשובים יותר. כלומר, ברכת שהכל היא ברכה מאוד כללית. וברכת בור פרי אדמה היא ברכה יותר נקודתית. וככל שהברכה יותר נקודתית, יש לה חשיבות יותר גדולה. בעצם הנקודתית, המיוחד בברכת בורא פרי אדמה לעומת ברכת שהכל, שמברכים אותה בעצם על פחות דברים. שהכל בעצם זה דבר זה ברכה כללית מאוד, שאפשר לברך אותה כמעט על כל דבר, ולכן זו ברכה כללית. ולעומת זאת בורא פרי אדמה היא ברכה יותר פרטנית, וככל שהברכה יותר פרטנית היא יותר טובה. אומר התוספות, חביב עדיף, וכן הלכה, אם יש לו שני מיני פירות לפניו, חביב עדיף ובורא פרי אדמה עדיף משהכל נהיה בדברו, דמבוררת תפי וחשובה לעצמה מקרית, ויברך אותה על המין ששייך בו פרי אדמה, אף על פי שאותו המין שיש לו שהכל חביב עליו. ואם לפניו פירות שהברכות שוות ואחד מהם הוא שבעת המינים, יברך תחילה על אותו ששבעת המינים דעדיף. אז קודם כל אומר התוספות, הלכה, קובע התוספות, שאם יש לי ברכת שהכל וברכת בורא פרי האדמה, אף על פי שהכל חביב עליי, אני אברך את ברכת בורא פרי האדמה ראשון, בגלל שהיא ברכה יותר חשובה מעצם מהותה כברכה. אז פה לא שייך בעצם הגדר של חביב, אלא כי הברכה הזאת היא ברכה יותר חשובה, ואני אקדים את הברכה יותר חשובה. התוספות מדבר פה בעצם בכמה מקרים. אם יש לפניו שני מיני פירות, אז יברך על החביב. כלומר,
מה שראינו בעצם, לכאורה התוספות פוסק פה כדעת חכמים ולא כמו רבי יהודה. או שאולי שני, לא, בעצם יש לפניו שני מיני פירות ובלי מין ישיבה. סתם, תפוחים ואגסים, יברך על החביב. אחר כך הוא אומר, בורא פרי אדמה שהכל יברך תמיד בורא פרי אדמה, אף על פי שהכל יותר חביב. אחר כך הוא אומר, אם יש לפני מין שבעה, יברך על מין שבעה כמו רבי יהודה. אומר התוספות, אומר הראש, סליחה, הראש פה במקור אומר ככה, תימה, דמסתמה, בורא פרי העץ חשיב מבורא פרי אדמה, משום דמבוררת פי. דבורא פרי אדמה כולל את כל הגדל באדמה, אבל בורא פרי העץ מברך דווקא על מה שגדל באילן. ומהייתה מאמרינה לאל בעובדה דבר קפה, דברכת בורא פרי אדמה חשיבה מברכת שהכל, לפי שהיא מבוררת יותר. כלומר, אומר הראש, רגע, רגע, אם יש לפניו מינים הרבה ויש לפניו פרי אדמה ופרי העץ, אז למה לא נגיד שצריך להקדים את ברכת בורא פרי העץ לבורא פרי אדמה? כי הרי ברכת בורא פרי העץ מבוררת יותר, כי ברכת בורא פרי אדמה היא כוללת גם בורא פרי העץ, אבל ברכת בורא פרי העץ לא כוללת בורא פרי אדמה. אז לכן ברכת בורא פרי העץ חשובה יותר. אז למה במקרה כזה שואל הראש, אנחנו לא אומרים כמו שאומרים לגבי ברכת שהכל הוא בבורא פרי אדמה? הוא מתרץ ויש לומר, דלא חשיב כל כך ברכת פרי העץ כנגד ברכת פרי האדמה, כמו שחשובה ברכת פרי האדמה על שהכל, כפי שהכל אינה מבוררת כלל, כפי שכוללת כל דבר. אז אומר, אומר הראש בצורה ברורה, אין בעצם את הכלל של מגע אש. מגע אש, האמצע של מגע אש, עץ ואדמה, אומר, אומר הראש, לא נכון. אין שום עדיפות לעץ על אדמה. זה לא נקרא מספיק מבורר. יש עדיפות לאדמה על שהכל, כי שהכל היא ברכה מאוד כוללת, אבל אין עדיפות. כלומר, בעצם הכלל שלימדו אותנו בגן, מגע אש, שתמיד אנחנו נקדים עץ לאדמה, לא נכון, אומר הראש. ובמיוחד זה לא נכון אם האדמה חביב. אם מן האדמה חביב, אז פה יש גם את השיקול של חביב. אז מי אמר שצריך להקדים דווקא את העץ? אבל זה דעת הראש, יש חולקים עליו, ומי שחולק עליו זה בעל הלכות גדולות, דעת הבהג. הבהג אומר ככה, בורא פרי העץ קודל לבורא פרי האדמה, ועד כאמר, אבל אין ברכותיהם שבו דברי הכל וברך על זה וחוזר וברך על זה, לא בא להשמוענו דין הקדמה כלל, אלא שאין אחד פותר את חברו. כלומר, אומר הבהג, מה שהמשנה אומרים, מברך על זה וחוזר ומברך על זה, שלכאורה זה לא אכפת לנו מה מברך, זה לא מדויק, אומר הבהג. תמיד בורא פרי העץ יגדול לבורא פרי האדמה. אלא שגם אם ברכת בורא פרי האדמה קודם, תחזור, תמשיך לברך בורא פרי העץ. זאת אומרת, אתה צריך לברך בכל מקרה שתי ברכות לכתחילה, אבל ברכת בורא פרי העץ מבוררת יותר, וצריך להקדים אותה לברכת בורא פרי האדמה. ככה אומר בעל הלכות גדולות. זאת אומרת שכל הכלל שאנחנו קובעים, שאנחנו מכירים, מגע אש, האמצע, עץ ואדמה, זה רק לפי בעל הלכות גדולות. ואיך פוסק השולחן ערוך? השולחן ערוך, להפתעתכם, פוסק לא כמו בעל הלכות גדולות. כלומר, באמת אין לנו את הכלל של מגע אש בקטע הזה. כן, אומר השולחן ערוך, הביאו לפניו דבר שברכתו בורא פרי העץ ודבר שברכתו שהכל, בורא פרי העץ קודמת, שהיא חשובה, שאינה פותרת אלא דבר אחד. וכן בורא פרי האדמה ושהכל, בורא פרי האדמה קודמת. ואם הביאו לפניו בורא פרי העץ ובורא פרי האדמה, איזה מהם שירצה יקדים. ככה פוסק השולחן ערוך. ויש אומרים שבורא פרי העץ קודם. אבל איך פוסק השולחן ערוך? סתם ויש אומרים שאין פה שום עניין להקדים את העץ. עכשיו, עוד פעם אני אומר, מה אכפת לי להקדים את העץ? אבל השאלה היא מה קורה עם האדמה חביב? כמו שאמרתי, אבטיח וענבים. והאדמה, אבטיח יותר טוב, אני יותר אוהב אבטיח. האם יש עניין להקדים את העץ בגלל שהברכה יותר מבוררת? או שפה יש עניין אולי להקדים את החביב? אז לכאורה, לפי השולחן ערוך באופן פשוט, אני אקדים את החביב. אין שום עניין להקדים את העץ. הבירור, מה שנקרא, הברכה המבוררת של בורא פרי העץ יותר מבורא פרי האדמה, על זה אנחנו לא אומרים.
אז שברנו פה איזושהי מוסכמה שאנחנו לכאורה מכירים אותה, שמגע אש, יש לנו כלל בסדר הברכות של מגע אש. אז מגע אש זה בעצם לא מדויק. המשנה ברורה מעיר פה ואומר ככה, בורא פרי העץ קודמת, אפילו המין השני חביב, כלומר זה כלפי שהכל, שהיא חשובה. פירוש, לברכת בורא פרי העץ מבוררת פי על איזה מברך, וחשובה היא מברכת שהכל, שאינה רק ברכה כוללת לכל המינים. לכן בורא פרי העץ עדיפה על ברכת שהכל, אף על פי שברכת שהכל חביבה. זאת אומרת, אני מברך את זה על משהו שהוא חביב. וכן בורא פרי אדמה חשובה לה ממי שהכל דמברר בהברכה רק מיני פרי האדמה, מה שאין כן שהכל דכולל את הכל, ואיזה מהם שירצה, ואין תלוי כלל בחביב לדעה ראשונה שבסעיף א', דעה אין ברכותיהם שוות, ואלא יש לומר מהי ריחה ששניהם חביבים עליו בשווה. זאת אומרת, ראינו את זה במחלוקת לגבי סעיף א', זה ראינו בשיעור שעבר, מתי שאין ברכותיהם שוות, האם יש עניין להקדים את החביב, או גם אין בכלל עניין להקדים את החביב. ראינו בזה שתי דעות בשבוע שעבר, ראינו. אז הוא אומר פה, במקרה, זה בסעיף פה, וזה סעיף ב', סעיף ג', אז הוא אומר שכן אורך, אתה יכול להקדים את העץ לאדמה, אתה יכול להקדים את האדמה לעץ, זה לא משנה. אז יש מי שאומר שצריך להקדים את החביב, אז בסדר, אז תגיד שאחד מהם חביב, תקדים את החביב, ויש אומרים שאומר, זה לא משנה בכלל, תקדים אחד מי שאתה רוצה. ויש אומרים שבורא פרי העץ קודם, וזה הבעל החדולות, אבל השכן הולך לא פוסק ככה, ושתה ברורה אומר, והסכימו האחרונים, זה נכון לנהוג היש אומרים הזה, אם שניהם שווים בחביבות. אכן, אם פרי האדמה חביב עליו יותר, מברך על החביב, וכן פרי האדמה הוא ממין שבעה, כגון כליות של חיטים ותפוח, או אחד משבעת המינים, יש לו לברך תחילה על החיטה שהוא ממין שבעה וקודמת בפסוק. מה? הוא לא בוטר את העץ, הוא חייב לברך גם על העץ. לברך אחר כך על העץ, אבל הוא מקדים את האדמה לעץ. זאת אומרת, בפירוש גם המשנה ברורה. זה שהוא אומר שלהקדים את העץ, זה במקרה שאין לך שום יתרון לפרי האדמה, שאתה לא, הוא לא חביב והוא לא, מפרי, והוא לא משיבת המינים. אבל אם פרי האדמה חביב, או שהוא משיבת המינים, תמיד תקדים את האדמה. אז אם כך, ואנחנו לא פוסקים כמו באג בכלל. למה דווקא את האדמה? לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. מה זאת אומרת? כאילו, או אדמה, או שטחי בדם, או שטחי בעץ. נכון. לא משנה. נכון. אם יש שבנה זה שבעת המינים, כל זה שאין שבעת המינים. לא הבנתי. אם יש לו, כמו שרב לומר, ענבים ו... אבנים ואבטיח, כן. אבטיח. כן. אז כבר אין, כאילו, עדיף שיתחיל עם אבטיח, יתחיל עם ענבים. למה? כי זה שבעת המינים. בסדר, אבל אם אוהב את אבטיח יותר. אז לפני שיש לו חביבות, לפני השיפוט של חביבות הוא... אם שניהם שווים? שניהם שווים. הוא חייב לתפי השבעת המינים? לא. לא? לא. הוא אומר פה, המשנה ברורה, שרצוי. שיהיה משהו חביב, אין משהו מסוים שהוא חביב עליך, אז מראה יש כן חל. כאילו, הסדר הזה. רצוי. כדי לצאת ידי חובת, יש אומרים שמופיע בשולחן ערוך, שזה בעל החוב גדולות. אבל זה לא חובה, זאת אומרת, הסדר, מגע אש, אתה, שכל כך לימדו אותן, שיש לנו סדר של ברכות שמחייב כאילו, זה לא נכון. שאומרים שמגע, מה? זה לא נכון. לא. אבל השאלה היא, במקרה של מגע אש, האם זה, השאלה היא רק לגבי אדמה ועץ, או מה, ומה יהיה הדין לגבי מזונות וגפן ועץ? אז פה זה כן שייך. פה המשנה ברורה, כבר זה ראינו בשיעור שעבר, ש... כל השאלה היא של מגע אש, אנחנו עכשיו מעררים את הקביעה הזאת, זה רק לגבי עץ ואדמה. אבל לגבי גפן ומזונות, הם יקדמו תמיד לעץ ואדמה. זאת אומרת, אז המם והגימל כן שייך, השין בסוף כן שייך, אבל העץ והאדמה זה לא שייך. הרב. מה קורה ברוך הצהריים שאדם לוקח במגש, לוקח ולא לוקח תפוז בצד? כיוון שאתה רוצה לאכול את התפוז בחוץ, קודם כל, בכלל אין פה שאלה בכלל. כי אתה רוצה לאכול את התפוז לא ביחד. כל הסדר של קדימה
אז רק אם אתה רוצה לאכול את זה ביחד עכשיו, אם אתה רוצה לאכול את התפוז באופן, זאת אומרת, אתה החלטת שאתה רוצה לאכול אותו מנה אחרונה, אתה לא חייב לאכול אותו עכשיו, גם אם זה נגיד מזונות אפילו. נגיד עכשיו יש לך פה תפוחי אדמה ובשר, וכמנה אחרונה יש לך חתיכת עוגה. אין לך שום חובה להקדים את העוגה בגלל שהיא ברכת מזונות. כי עכשיו אתה אוכל את התפוחי אדמה ואת הבשר. תגמור אותם, תאכל את המזונות. זה כאילו שהביאו לך את זה בנפרד. גם אם זה מונח לפניך על השולחן עכשיו. אתה מבין? כן. אם יש אורז, עדיף לברך מזונות על העוגה ולהוציא את האורז? אבל את העוגה אתה לא רוצה לאכול עכשיו. אם אתה לא רוצה לאכול אותה עכשיו, אתה לא חייב לברך עליה עכשיו, אז תברך על האורז. עכשיו, מה הדין אם אני יותר אוהב ענבים מהבטיח, אבל עכשיו בא לי יותר הבטיח? זה הולך לפי מה שבא לי או לפי? אז זה מחלוקת שראינו בפעם הקודמת, ראינו מחלוקת שיש לנו בין הרמב״ם לבין שאר הפוסקים. האם החביב זה נקרא מה שחביב עליך עכשיו, או מה שחביב עליך בדרך כלל? במשנה ברורה פוסק שבולכים לפי מה שחביב עליך עכשיו. וזה נפקא מינה, נפקא מינה למשל, אם יש לך פרי שאתה בדרך כלל לא אותו, אבל עכשיו זה פרי חדש, אתה ברך עליו שחיינו למשל. האם זה נקרא חביב בגלל שזה חביב? עכשיו, אף פי זה לא חביב בדרך כלל. הרבה אומר שמה שחביב עליו כרגע, לא? הרמב״ם אומר, כן, שרגיל, לא, כן, השולחן ערוך אומר שרגיל להיות חביב עליו אפילו אם אתה חפץ במין השני, והרמב״ם כותב חביב עליו באותה שעה. אז הוא אומר, ומשמע סימת המחבר דעיקר כידה הראשונה שהיא דעת רוב הפוסקים, שהחביבות, הכוונה היא פה שרגיל להיות חביב עליו אפילו אם אתה חפץ במין השני, כן, לא כמו שאולי אמרתי מה שבדרך כלל חביב עליו, כן, סליחה. אז כל העניין של העדיפות של שבעת המינים זה רק באותו המין, רק כאילו אם יש לי ענבים ואפרסק? כן. ושם קצת של חביב? של מחלוקת, רבי יהודה וחכמים. ופסקנו כמו רבי יהודה. נכון. טוב, תעברו את הדף. קדימה הנושא השלישי של קדימה בברכות. אז ראינו בנושא, בקדימה בברכות, כמו שאמרנו, זה מחולק לשלושה חלקים. דבר ראשון, פירות שיש בתוכם מין שבעת המינים. האם צריך להקדים חביב או שבעת המינים? דבר שני, קדימה בברכות, שיש לי ברכות, יש לי דברים שברכותיהם שונות. האם צריך להקדים מגע האש, האם צריך ללכת לפי סדר של מגע האש או לא? ועכשיו, הדבר השלישי של קדימה בברכות זה נושא של פירות משבעת המינים. בוא נקרא. אז הגמרא אומרת, אמר רב יוסף ויתם הרב יצחק, הגמרא בדף מ"א עמוד א', אומרת, אמר רב יוסף ויתם הרב יצחק, כל המוקדם בפסוק זה מוקדם לברכה, שנאמר ארץ חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ את שמן ודבש. אומר לנו הבית יוסף, נראה שזהו דברי הפוסקים הלכה כרבי יהודה, אבל לדברי הרמב״ם, שנראה מדבריו שפוסק הלכה כחכמים, שהרי הולכים לפי החביב, הדה מוקדם בפסוק מוקדם לברכה שאין אחד מהם חביב מחברו, אבל אם היה מין אחד חביב מחברו, אותו המין החביב הוא מקדים. דכשם שטענת חיבוב מבטלת טענת קדימת מין שבעה לשאר מינים, כך תבטל טענת קדימת כל המוקדם בפסוק זה מוקדם לברכה. אז לפי הרמב״ם, אם אדם אוהב דווקא את הרימון יותר מאשר את הזית, אז אף על פי שמוקדם, לפי סדר הפסוקים, צריך להקדים קודם כל את הזית לרימון, אבל מה לעשות? הוא יותר אוהב את הרימון, את הזית הוא בכלל לא אוהב. אז לפי הרמב״ם, עליו לברך קודם כל על הרימון, לברך על הרימון. לעומת זאת, לפי דעת רבי יהודה, שרבי יהודה אומר שמין שבעה עדיף לחביב, אז גם כי הוא הולך לא לפי החביב, אלא הולך לפי החשוב, אז פה אנחנו מבינים שכל המוקדם בפסוק מוקדם לברכה, וזה עניין של חשיבות. אומר השולחן ערוך, כל הקודם בפסוק ארץ חיטה ושעורה קודם לברכה, וארץ בתרה הפסיקה העניין, וכן הסמוך לא חשוב מהמאוחר ממנו לארץ קמה. אם כך, תמרים קודמים לענבים, שזה שני לארץ בתרה וזה שלישי לארץ קמה. אומר הרמ"א, ודווקא שאוכל ענבים כמו שהם, אבל אם עשה מהם יין שקובע ברכה לעצמו, בורא פרי הגפן חשובה היא וקודמת לברך עליו תחילה. אבל מעשה קדרה מחמשת מינים,
היא חשובה יותר מברכת היין. וכל הנאמר סמוך לארץ כמה, קודם למה שנאמר סמוך לארץ בתרה, לאחר ששווה לו בשמיכה לארץ. כלומר, זה בתנאי שזה שווה בסדר הברכות, אבל אם זה יין ומזונות, זה משהו אחר. אומר המשנה ברורה, קודם לברכה, אף שמין השני הוא חביב יותר, כי זה דעת רבי יהודה, שלא הולכים פה לפי החביב. שהיא חשובה, שגם ברכת בורא מיני מזונות היא ברכה מבוררת כמו ברכת היין, שהרי היא קודמת ליין בקרה. ונקעת הרמה חמש מיני דגן השמועין הנדאף, כסוס מין ושיבולת שואה ושיפון, מזון הנעשה מהם גם כן קודמים ליין, דהם גם כן בכלל חיטים וסעורים. כן, אז מזונות קודם ליין, יין קודם לעץ, השולחן ערוך מפורש. עץ לאדמה לא ברור. בעצם לא קודם, אלא הולכים פה הבאה, ודאי שהולכים לפי החביב. אומר השולחן ערוך בסעיף הבא, הד חיטה וסעורה קודמים, דווקא שעשה מהם תבשיל או פת, אבל כוסס חיטה שברכתו בורא פרי אדמה, אינה קודמת לברכת בורא פרי העץ. אומר הרמ"א, ברכת המוציא קודמת לברכת בורא מיני מזונות, וכל שכן נשאר בחו. ואף על פי שהדבר השני חשוב, או חביב עליו. וכל עד אמרינן דאחד קודם לחברו, היינו שרוצה לאכול משניהם. לכן יש להקדים החביב או החשוב. אבל אם אינו רוצה לאכול משניהם, אינו מברך רק על זה שרוצה לאכול, אף על פי שגם השני מונח לפניו. וכל זה צריך להקדים לנו דווקא לכתחילה, אבל אם עבר הוא ברך על השני, אם הברכות שוות, יוצא ואין צריך לחזור לברך על זה שהיה לו להקדים. ובלבד שהיה דעתו גם כן מברכתו. ואומר המשנה עבורה, אינה קודמת, אלא ברכת בורא פרי העץ תקדים לחיטה. ומה שמגן אברהם, דווקא אם הבורא פרי העץ חביב עליו, אז הוא קודם, אף שהוא מאוחר בקרב, אבל אם שניהם חביבים ושווה, החיטה קודמת, למה? כי מימים שבעה. אכן בביאור הגר"א משמע דלפי מה שמבואר עליהם בסעיף א', דהיכא שאין ברכותיהם שוות, לא אז לינן בתר אמינא שבעה, אין בכלל גזר של שבעה, הוא הדין האחא. לא אז לינן כלל בתר המוקדם, אבל איזה שירצה יברך תחילה. ומכל הכל, אם החיטה החביבה יותר אצלו, מסתברא דברך עליו תחילה, וגם שם הלכה כאש אומרים, זה חביב קודם, אז יש לך חיטה ותפוח. השאלה היא האם בכלל שייך פה גדר שקדימה בברכות? אומר הגר"א לא, ברכותיהם שונות לא שייך קדימה בברכות. וגם מין שבעה שייך רק במקרה שברכותיהם שוות, ולא במקרה שאין ברכותיהם שוות. אבל אם החיטה חביבה עליו גם, שלווה, אז תברך. בורא פרי אדמה, כי זה חביב עליך. ויש פה גם גדר של מין שבעה. זה המשנה ברורה עכשיו. טוב, זה הסיכום לנושא של דין קדימה בברכות. נושא שכולנו עסקנו בו עוד בילדותינו, וראינו היום וגם פעם קודמת שדין קדימה בברכות, לפחות בעצם יש לנו פה כמה גורמים שמשפיעים לנו בברכה. הדבר הראשון, קודם כל, האם זה הברכה שווה? זאת אומרת, האם אני צריך לברך ברכה אחת, והשאלה היא על מה אני אברך, על החשוב או על החביב? דבר שני, אם הברכות שונות, אז השאלה היא מה לברך, האם על מה שאני רוצה, או שגם פה יש גדר של חביב? והדבר השלישי, שיש לי פה כמה פירות ממין שבעה, מה אני אקדים? למעשה, כל המחלוקות האלו אחת תלויות בשני. ואנחנו פסקנו שמין שבעה עדיף, כלומר כמו רבי יהודה ולא כמו חכמים, במקרה שיש לי סוגים שונים של פירות. עכשיו, לפי זה שאנחנו פסקנו כדעת רבי יהודה, אז גם אנחנו אומרים שכל הקודם בארץ קודם לברכה. כיוון שאם אנחנו אומרים שאנחנו לא מברכים על החביב, אלא אנחנו מברכים על החשוב, אז אנחנו מברכים על החשוב, והחשוב הוא מה שקודם לארץ. אבל מתי שאין ברכותיהם שוות, פה ראינו שיש שתי דעות, האם בכלל שייך גדר של חביב, או שאין גדר של חביב בכלל, ואתה יכול לברך על מה שאתה רוצה. וגם השאלה היא, האם במקרה שאין ברכותיהם שוות, שייך גדר של חשיבות של מין שבעה, או שלא שייך. למעשה, אנחנו פוסקים שאם אין ברכותיהם שוות, אז ויש לי ברכת בורא פרי אדמה וברכת בורא פרי עץ, אני יכול לברך על מה שאני רוצה, ובטח שאם אחד מהם חביב, אני אקדים את החביב, ולא צריך ללכת פה לפי סדר מסוים. בעל הלכות גדולות אומר,
כן צריך ללכת לפי סדר מסוים, אבל שולחן ערוך לא פסק כמו. ניתן עכשיו הקדמה, כן. יש עוד גורם, לא? של אם הפרי הוא פגום או שהוא אכול קצת, יש משהו כזה? יש גדר שצריך, זה גדר שאתה צריך לברך על השלם ולא על החתוך למשל. אז זה במקרה שברכותיהם שוות וזו אותה ברכה. זאת אומרת, וזה אותו מין. במקרה שזה אותו מין, יש לך שני סוגים של, נגיד יש לך לחם שלם ולחם פרוס. זה אותו מין ממש. אבל אם זה שני דברים שונים, אז אתה, ואתה צריך לברך על אחד, יש לך נגיד חצי תפוח וענב, או ענבים, או חצי תפוח ותאנה. חתוך כמו שצריך, לא... כן. השאלה אם במקרה כזה גם כן יש גדע של חשיבות תברך על השלם, שבגלל שהתאנה היא שלמה, אז תברך על התאנה ולא על התפוח, לא הוזכר בפוסקים. מה שהוזכר לברך על השלם זה במקרה שיש לך אותו דבר, יש לך שלם ופרוס, נגיד כמו לחם. טוב, הנושא הבא שאנחנו נדבר עליו, ניתן עכשיו הקדמה לנושא הזה, כמובן לא ניגע בו עכשיו, בגלל שהזמן קצר. נושא מאוד ארוך ולא פשוט. שנקרא עיקר ותפל. מה זאת אומרת עיקר ותפל? שאנחנו הרבה פעמים אנחנו אוכלים מאכל שאנחנו מתלבטים בשאלה מה העיקר, מה התפל. אתן פה דוגמה בישיבה. הישיבה הוא עושה פעמיים בשבוע בתור מנה עיקרית במטבח נודלס. כלומר זה יטריות עם ירקות מוקפצים ובשר. זה בעצם המנה הבשרית, אותה הוא מחלק במוסרה, מה שנקרא. הוא לא נותן אותה ללכת חופשי, זה לא היתריות, שאם יש, אם אין בשר ביתריות, אז כל אחד יכול לקחת כמה שהוא רוצה. ירקות, גם כן, אם לא היה בשר, כל אחד יכול לקחת כמה שהוא רוצה. בגלל כמה חתיכות בשר שהוא שם, אז כבר עומד שם השוטר ומחלק. אז... למה? למה? החתיכות בשר האלו בעצם הן נותנת החשיבות לכל המאכל. מה אני אברך על המאכל הזה? האם אני אברך על המאכל הזה ברכת בורא מיני מזונות? כי יש כלל שכל דבר שיש בו ממיני הדגן ברכתו בורא מיני מזונות, או שאני אברך על הדבר הזה ברכת שהכל. כי המטרה של הדבר הזה זה שהכל. אתם מסכימים איתי כולכם? שזה בעצם המנה העיקרית. זה שהוא שם שם יטריות, הוא רוצה לחסוך לו, הוא יודע שכל אחד, כל בחור צריך לקבל, נגיד 120 גרם מנה עיקרית, אני יודע, אז הוא אומר, בכל שניתן לכם חתיכות בשר, 120 זה יקר, זה נותן לכם הרבה יטריות. אבל המטרה של זה, זה היטריות, זה הבשר. זה שאלה אחת. מה מברכים על זה? האם הולכים לפי החשיבות, או לפי העיקר? שאלה שנייה, שלעסוק בה, זה לגבי סלט פירות. סלט פירות, סלט שמורכב מחתיכות של פירות שונים, שבתוכם יש גם בננה. מה מברכים על סלט פירות? האם צריך לברך שתי ברכות? לקחת את הבננה בנפרד ואת התפוח בנפרד ולברך שתי ברכות? או שכיוון שהכל מעובה ביחד, מספיק לברך ברכה אחת. ואם זו ברכה אחת, אז איזו ברכה אני אברך? השאלה הזאת היא הרבה פעמים שאלה מורכבת יותר, במקרה שיש לי תערובת יותר קטנה, שאני יודע, צימוקים שנמצאים בתוך איזשהו מעדן או משהו כזה, היום מברכים על זה, לא מברכים על זה, גבינה עם זיתים, היום מוכרים גבינות עם זיתים. תמיד אפשר להפריד. תמיד, השאלה אם צריך, והשאלה היא לא רק אם צריך, השאלה אם זה לא ברכה לבטלה. שאלה נוספת, שאוכלים כל מיני דברים, למשל קרמבו, זו הדוגמה בולטת, האם צריך לברך שתי ברכות או ברכה אחת? או שאוכלים גלידה עם גביע, האם צריך לברך שתי ברכות או ברכה אחת? מה העיקר ומה התפל? מה זה נקרא עיקר ומה זה נקרא תפל? לא, ופל זה ביחד. השאלה היא ופל, אתה יודע מה, זה גם כן שאלה. יש כאלה שאומרים שעל ופל צריך לברך שהכל. כי המזונות של הופל אין בכלל טעם. אין זה טעם. הופל עצמו אין לזה טעם. בעצם זה בא להחזיק את השוקולד. לתת לשוקולד אווריריות. אז בעצם, כשאנחנו מדברים על מושג שנקרא עיקר ותפל, אנחנו יכולים לחלק את המושג הזה לארבע חלקים. יש עיקר ותפל שאני
אוכל מאכל אחד עיקרי, שבתוכו יש משהו אחר, שברכתו שונה, שהוא בא לתת טעם, או בא לתת מראה, או בא לתת, לא יודע מה, זאת אומרת, אולי צורה לדבר העיקרי, זה דוגמה אחת, ונתתי לכם דוגמה, למשל גבינה עם זיתים. יש דוגמה של עיקר ותפל, שהדבר, המאכל הוא מאכל עיקרי, ויש לי דבר שהוא מחזיק את הדבר העיקרי, כמו גבייה של גלידה. יש לי עיקר ותפל, שזה תערובת של שני דברים שונים, שאני אצלה עם מה העיקר ומה תפל פה. ובעצם לא תמיד הדברים הם מוחלטים. לא תמיד הדברים מוחלטים, אני יכול להגיד בצורה ברורה. והדבר הרביעי זה שאני אוכל משהו לפני או אחרי דבר, רק בגלל שאכלתי את הדבר העיקרי. וזו הדוגמה שהמשנה נותנת למשל. הביאו לפניו מליח, ופת אימו. כלומר, אדם רוצה לאכול הרג. אז אני שואל את השאלה, אתם אוכלים דג מלוח? אתה אוכל? כן. לא, אתה לא אוכל. למה? לא תגיד לך. עד שפי. אני אגיד אותי רק ככה. אגיד אותך. רק המראה אגיד אותי רק ככה. טוב, תבדוק את המקורות היהודיים שלך. אז אתה אוכל דג מלוח. אז כשאוכלים דג מלוח, מה העיקר? הדג מלוח או הקרקר? דג מלוח. מה? אז למה אתה אוכל את הקרקר? צריך להחזיק, יש לך קיסה. האמת היא שגם פה הדברים לא ברורים. יש כאלה שאוכלים את הקרקר קוטעים להם. ויש כאלה שאוכלים את הקרקר באמת רק להחזיק את הדג מלוח, ויש כאלה שאוכלים את הקרקר בשביל להעביר את הטעם של המליחות שיש בתוך הדג מלוח. כשאוכלים את המלפפון עם הקוגל, למה אוכלים מלפפון עם קוגל? מישהו יודע מה? זה לא במחזות. אתה לא אוכל קוגל. אני לא אוכל לכם מלפפון עם קוגל. כל כידור שיש מלפפון עם קוגל, זה לא הולך ביחד. מלפפון חמוץ, לא יודע, ראיתי שחמוץ. מלפפון חמוץ. מה מעט? שמים מלפפון חמוץ, מה, תלכו פעם לקידוש רציני, תראו. אז השאלה היא למה אוכלים את זה, זאת אומרת, יש פה שאלה גדולה ואמיתית, מה העיקר, מה התפה ולמה זה נאכל עם זה. והשאלה היא אם אין צריך לברך את כל דבר בפני עצמו או לא, ואתם תראו שתוך כדי השיעור אני אביא לכם עוד המון המון מקרים, ושאלות, מה העיקר ומה התפל פה? ומה הכללים שאני אפילו, לפעמים אני יכול לקבוע עיקר ותפל כדי לדעת לברך ברכה אחת או שתי ברכות? תודה שנעסוק בזה בשבוע הבא.